התחילו לקחת אותנו. לאן רצית להגיע? לא אני, קבוצה, נשארו קבוצה, נשים, כן. באושוויץ, שלא יכלו לצאת בשבועיים הראשונים. אז במקום שהרוסים יעשו משהו, שילכו הביתה, שייתנו לנו מה, לא. הם לקחו אותנו שלא ידענו לאן. באופן מאורגן? באופן מוגן. כן. נסענו כנראה ברכבות. הגענו לקטוביץ. שם היינו איזה יום, יומיים, בקטוביץ הזה, זה עיר יפה בפולין. וזוכרת שלקחו אותנו לאכול באיזה מין בית פועלים, ואז ישבנו על יד שולחנות ואכלנו מרק. אני זוכרת אותו, אבל היום אני חושבת איך עושים את זה, מרק שהיה ממלפפונים. עד כדי כך איזה מרק מלפפונים. אבל זה יפה שישבנו ואכלנו כמו בני אדם. ומשם נסענו ונסענו ונסענו, ולא יודעת, בדרך ירדנו לשירותים, בדרך שתינו מים, זה היו לא רכבות, זה היו גם כן רכבת מסע, אבל יכולת לרדת, ויכולת, והיה דרגשים שם שיכולת לשכב, ונתנו לו דרך כזה מין מציות כאלה לאכול, אבל היינו רעבים, אז לי היה, אני סחבתי איתי מה שאז, הרבה חולצות של גברים, גם נעלי של גבר ילבשתי, לא נעליים של אישה. ומכרתי בשביל חתיכת חמאה או משהו, שבאו כפרים שם על יד הרכבת. ככה הגענו עד צ'רנוביץ. לא יודעת כמה ימים נסענו. זה חתיכת דרך מאושוויץ לרומניה, לבוקובינה. ושם ירדנו מהרכבות, וזוכרת שנכנסנו לעיר, כל אחד, את יודעת, ברגל, ואנחנו ביקשנו כמו אחת, נדבה ככה, יודעת, ככה, גם נדבות ביקשנו. הגענו אחר כך לאיזה מין בית ספר, מה זה היה, שם עוד פעם הכניסו אותנו לדרגשים, וזהו, לקחו אותנו לבשל, לקלף תפוחים, אבל מה, אמרנו צ'רנוביץ, בוקובינה, בטח מפה נלך הביתה. כל כך קרוב כבר הבית, אז זה היה החלום שלנו, שנלך הביתה. ב9 בינואר שמענו ברמקול שהמלחמה נגמרה. 9 במאי 45. והיה שמחה שבטח מפה נלך הביתה. הודיעו את זה ברמקול? ברחובות? כנראה רמקול היה גם שם בבית ספר הזה משהו. ולא לקחו אותנו הביתה. ולא יכלו גם לברוח. אני חשבתי אולי אפשר לברוח, אבל לא, אי אפשר היה. ומשם יצאנו לדרך ארוכה. עוד פעם עם זהו, קרונות מסע, עם המציות האלה היבשות. נסענו ונסענו ונסענו, לא יודעת כמה, אבל לא יודעת, זהו עד שהגענו לרוסיה הלבנה. ושם היה עוד פעם מחנה ענק. אבל מה, כבר שם חילקו את כל האנשים, זה צ'כים, הונגרים, רומנים, ביחד. אז הייתי צריכה להיפרד משני חברות לזהו. עוד פעם לא היה לי, קודם נפרדתי מהבת דודות. אחר כך היו לי שני חברות, אז עוד פעם נפרדתי איתן. אז עוד פעם הייתי לבד, אבל לא הרבה זמן. פגשתי עוד פעם בחורה אחת נחמדה, אולי היא באמריקה, תראה אותי. קראו לה זה אילי קפלון, היה נורא חמודה, והיא שמה מתרגומון שהיו לו דודים, שהייתי בגיל צעיר שמה. ואחר כך עוד הייתה בחורה, היא הייתה בערך גם דתייה, מבית דתי. והיה לנו בחורה אחת שהייתה קצת יותר מבוגרת, שהיא שמרה עלינו. בגלל ששם באמת היו צריכים לשמור אחד לשני. היה שם זה מחנה גדול. היה לו שם למחנה הזה? לא יודעת. אבל לפנינו היה שם מחנה גברים. גברים לא יהודים, איטלקים. את יודעת, היה כזה חצר ענק, ירכתיים היה שם מחנה, ושם, את יודעת, בחורים איטלקים יפים, ופה בחורות. אז היה שם רומנים וכל מיני דברים.
והבחורה המבוגרת הזאת שמרה עלינו, ולא אחד רצה להתחיל איתנו, אבל אז באמת שמר עלינו האהבה לאיציק. זכרתי שפעם היה לי איציק שזהו, וגם לבחורה הזאת, אילי, הייתה איזה מין חבר שזכרה, וזה באמת, וגם היה שם מין, שם כבר שמענו קצת על ארץ ישראל, את יודעת? היה שם... במחנה הזה ברוסיה. ברוסיה, ששם היה מין בלוק אחד, שלא יודעת מאיפה הגיעו שם גם ילדים, שאנחנו הלכנו לשמור שם, לעזור. אז שם שמענו כבר קצת על ארץ ישראל. קצת, לא הרבה. אז כמעט חודשיים, יותר מחודשיים, היינו שם בסלוצק, במחנה. עד שבאמת היה כבר, לא יודעת איזה חודש היה, אוגוסט, סוף אוגוסט. אולי כבר אחרי אוגוסט, שלקחו קבוצות, ושמו אותנו על הרכבת, וכל אחד הלך לביתו, נסע לביתו. ואני הגעתי גם לבית, לטושנד. אמרתי, יכולתי באותו רגע שחילקו להגיד שאני שייכת לצ'כיה, וללכת ישר אליהם, אבל המצפון לא נתן מה, אתה חייבת להיכנס ללכת הביתה, לא הייתי בבית, אולי מישהו בא הביתה. אז ככה הגעתי לטושנד. בטושנד באמת על יד הרכבת באו בחורים, כנראה שכל פעם יצאו לראות אולי מישהו בא הביתה. בחורים שהכרתי עוד מילדותי, אחד שלחתי אותו לבית ספר. ושמחנו אחד על השני, ואחר כך שאלתי אולי בא מישהו הביתה, ואמרו אף אחד לא בא. והבחורים האלה לקחו אותי למשפחה, שבאמת באו רק שניים הביתה, משפחה גדולה, ושם התרחצתי וראיתי את עצמי איך אני נראית. פעם ראשונה ראיתי את עצמי בראי, עד אז לא ראיתי את עצמי, רזה, עם בטן נפוח. והבחורה, ואת יודעת, חווה היום מתחתנת חברה שלך. יש חתונה. אמרתי, מה, פתאום אני אלך לחתונה, אין לי חשק, אני לא יכולה ללכת לך. חוץ מזה שאין לי גם בגדים ולא נעליים. לא, על זה את לא צריכה לדאוג. אנחנו נביא לך שמלה, נביא לך נעליים, תתרחצי ותבואי. לא היה לי נעים, התרחצתי, התלבשתי והלכתי לחתונה הזאת. אבל לא הרגשתי טוב, אמרתי מזל טוב, ואני אמרתי, אני רוצה ללכת. וזאת אברהם, או בומי קראו לו, הוא גר עכשיו בקנדה, לקח אותי בחזרה לשמה, וישב איתי עד שנרדמתי. ולמחרת כבר חשבתי אולי נלך איפה היה הבית שלנו. הלכתי לראות מה איתו. ידעתי שאין בה אף אחד, אבל בכל זאת, זה לא היה בית שלנו בגלל גרנו בשכירות. היה זמן שאבא רצה לקנות, אבל לא יצא. למה? שהייתה שם, הבית היה שייך לאיזה רופא שיניים, שהיה גר ככה ממול בבית, בווילה יפה. ואחרי שאשתו נפטרה, היה בא אצלנו לפסח, לא פעם אחת, בתור אורח. אבל אחרי שאשתו נפטרה, כבר אז באה הגויתה הזאת, קראו לה מרה, והיא השתלטה שמה, הייתה אישה, השתלטה על הכל, וכנראה שהדוקטור גוטמן הזה רשם את הבית שלנו על שמה. ככה אני חושבת. בגלל שהגעתי לשמה, אז היא הייתה שמה. בבית שלכם? כן. היא כבר לא היה חנות, היא עשתה מהחנות חדר, הייתה בית יפה, באמת עשתה ממש בית יפה מזה, וגדה והכל. היא עשתה את עצמה שסומכת עליי, בואי, תישארי, את יכולה לישון פה, את יכולה זה וזה. היה לי כואב, אבל מה יכולתי לעשות? להיות בבית של זרים גם לא היה לי נעים. אז אמרתי, בסדר, נשאר פה קצת. וכשהסתובבתי שם בחדרים, ראיתי משהו, אמרתי, אולי זה שלנו, אז היא אמרה, לא, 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 זה לא שלכם. מבינה? זה לא שלכם. אז ראיתי שזה משהו, אני לא אוכל להיות פה הרבה זמן. היה שם כבר אז ג'וינט כזה שעשה מטבח לאלה שבאים הביתה לאכול. והיה לי
לא חברה, היה לי שכנה שהכרתי אותם, שבאו הביתה שני אחיות שהייתה יודעת לתפור, ונתנו לי חתיכת בד בג'וינט, והיא תפרה לי בגד. שיהיה מלובשת. שהבגד הזה שנתנו לחתונה החזרתי, אז לא היה לי בגדים. תפרה לי בגד, וגם באותו זמן שמעתי שם אצל דוקטור גוטמן, היה אסיסטנט שלו, פישר, אמר, את יודעת, היה פה הדודים שלך מברשו, הם היו פה לקבר אבות, ושאלו אם מישהו בא, ואמרו, אם מישהו יבוא הביתה, תגיד להם שתבוא אלינו. וככה קיבלתי את הזהו שיש לי דוד, בברשו, דודה, אז שמחתי מאוד שיש לי לאן ללכת. ואלה אמרו, היי, תשארי, תראה, צעירים חזרו הביתה, הקימו בתים. הם התחילו לעבוד, עשו חנויות, והתחתנו וחיו את החיים. ואמרו, למה שלא תשארי? אמרתי, אני לא יכולה להישאר, אם אין לי פה אף אחד, אין לי מה לעשות פה. אז באמת היה אחרי 3-4 ימים, היה הזדמנות. שני בנים שאין להם חנות, שפתחו חנות, שגרו שם, אמרו שאנחנו הולכים לקנות סחורה, ונצא לדרך, ותבואי איתנו, אנחנו נעבור גם דרך ברשו, ואת תרדי שמה ותלכי לדודה. אז שמחתי, אחר כך התווסף עוד בחור אחד שהיה הבן של באמת חברים של ההורים שלי, שהוא חזר אותי, והוא גם נסע לקלוז'. אז התחלנו בנסיעה, צעירים, לא היינו עצובים, לא היינו שמחים, אבל ידענו שיש איזו מטרה לאן שהולכים. ולא נסענו הרבה, ופתאום האוטו התקלקל. בדרך התקלקל, לא יודעת, בין הרים, בין זהו. וקודם חיכינו, אולי יבוא איזה טרמפ, אולי מישהו יתקן, ולא בא שום דבר, אז התחלנו ללכת ברגל עד הכפר הקרוב, ובאמת מצאנו שם איזה יהודי שעבד בסנדלרות, והוא כבר אמר לבחורים איפה אפשר למצוא מוסכניק שיתקן. אז חיכינו עד שתקנו את האוטו, ואלה הבחורים אמרו, אם קרה לנו דבר כזה בדרך, אנחנו כבר לא הולכים לנסיעות. הם חזרו בחזרה, אני ואותי, הזאת הבחור, הבן של החברים שלנו, נשארנו, עד שיבוא משהו, איזה טרמפ, איזה אוטו, שיקח אותנו הלאה. ובאמת בא איזה אוטו, גם אוטו מסע, שעשו לקלוז', ואני נסעתי איתם, והגויים האלה נתנו לנו לילה לישון ולאכול, והסתובבנו קצת בקלוז' למחרת, ואמרו שלפנות ערב הם נוסעים הלאה ויעברו דרך ברשו. אני שמחתי, האוטי הזאת נשאר בקלוז' שהיה לו דוד, ואני רציתי להגיע לברשו. אז באמת שמחתי ועליתי, קדימה ישבו אלה שנסעו, ואני עליתי על המשאית למעלה, ישבתי שמה, ואחר כך בא עוד אחד, כנראה קרוב משפחה, לא יודעת מי זה היה, איש יותר מבוגר, ונסענו בלילה, ופתאום היה קר, והאיש הזה התחיל להציק לי, לא היה נעלים, התחלתי להגיד לי, לדפוק שם, שיצאו לי, אני לא צריכה מישהו יציק לי, מה, הוא רצה להתחמם איתי, לא יודעת מה הוא רצה. אז טוב שעשיתי, דפקתי, בגלל שבאמת הם שכחו ממני בכלל. מבינה? הגענו באמת לברשו, אבל לא יודעת לאן, הגענו, וירדתי מהמשאית לבד, בעיר זרה, את לא יודעת לאן, לא יודעת מה. אז הם נסעו הלאה, ואני עומדת שם ככה, לא היה לי חבילות, לא היה לי שום דבר, ומחפשת אור. שיהיה באיזה מקום אור, יהיה אור, אני אלך. אז באמת היה אור, בקע אור מאיזה מקום, ואני הלכתי ברגל עד האור. וזה היה באמת איזה מין תחנה של, לא יודעת, מגן דוד, תחנה, איזה תחנה, משהו כזה. ושם אמרו, תשבי פה, אנחנו בבוקר ניקח אותך. שם ישבתי שם בלילה,
ובבוקר בא בחור, ואת יודעת, אני לא אשכח, אני היום לא זוכרת שום כתובת, ולא הייתי בברסו אף פעם, ופתאום צץ לי במוח כתובת של הדודה. שאלו איפה לקחת אותך, וצץ לי כתובת. לא ידעתי אם גרים שם, אבל הכתובת הזה צץ במוחי, והוא הביא אותי לכתובת הזאת שאמרתי, וזה היה בית של 3 קומות. ואני עולה בקומות, ואני לא מסתכלת, לא, באף מקום, אני עולה עד קומה שלישית. ואני מגיעה לקומה שלישית, אני רואה על הדלת פתק, בחוץ. חווה, אנחנו באים הביתה, לא יודע, משהו כזה, ואני חושבת, מה? קוראים לי אמנם חווה, ומה פתאום, מאיפה יודעים שאני באה? איך יודעים שאני באה? בטח, אני לא החווה הזאת. ואני חושבת, נו, מה אני אעשה עכשיו? אז אני קודם מסתכלת עם הדלת פתוח, ואני פותחת את הדלת, וראה אף אחד איננו. הולכת הלאה, זה היה גם כן איזה בית כמו רכבת. החדרים היו אחד אחרי השני. בחדר השלישי אני פותחת, ושם יש 2 בחורות. ותכף, את יודעת, בדודה שלא ראיתי המון שנים, רואה אותי ואני רואה אותו, ומתחבקים, חווה, טוב, שמחה גדולה. הבחורה השנייה הייתה מצד אבא, איזה בדודה שהגיעה גם כן מאיזה מקום והייתה שמה. ומה התווסף? שהחווה הזאת, הטובו הזאת, קראו לה גם חווה. אז הכתובת היה בשבילה. היא ידעה כנראה שכתוב שמה. אז כל המשפחה היה בבית עברה, ולא היו בבית. הייתי כבר איתם, שמחתי שיש לי בית, וזה יופי לי, ולקחו אותי לאכול אצל קרובים שלה, והיה טוב. וכמה ימים אחר כך חזרו המשפחה, ואני אף פעם לא אשכח שראיתי את הדודה ואת הקול שלה, אבל לא ידעתי להסתגל כששמעתי את אמא. ואת האחות של אמא? כן. כאילו שאני שומעת את אמא, את יודעת מה זה? אבל מה, הדודה הזאת הייתה מאוד טובה אליי, והתחילה לטפל בי, והיא התחילה לקחת תופרת, ותפרה לי בגדים, ותפרה לבת שלה בגדים. היה לה בת צעירה ממני בשנה, אז היינו כבר חברות. אלה, המשפחה הזאת, הדודה הזאת, הייתה בגיל צעירותי, גרים בתושנד, עד גיל 6 בערך, שאני הייתי גיל 6, אחר כך נסעו לברשו. ושם הייתי, ושם כבר ספחתי ציונות, ושם כבר הבנות שלה... הדודה הייתה ציונית? הדודה? כן, הדודה היו דתיים ציונים. דתיים ציונים. כן, הבנות עבדו בסניפים של ילדות ונתנו, את יודעת, לקחו איתם אותי, וראיתי... סניפים של מה? של בני עקיבא, אני יודעת איזה סניף, נוער ציון, אני יודעת כל מיני סניפים כאלה שהבנות למדו שם. לא למדו, הם נתנו, הם היו יותר גדולים, היו ילדים יותר קטנים. ושם אני נהניתי בברושו, אבל את יודעת, אחרי השואה את עוברת מדורי גהנום. יצאו לי פצעים על הרגל, אחר כך יצאו לי גירוי כזה, גרדת שאני הדבקתי את כל המשפחה עם הגרדת הזאת. אחר כך עם הרופא שיניים, השיניים נשרו לי. היו לי המון בעיות איתי עד שבאתי הביתה, אצלם. אבל טיפלו בי באמת יפה. עד שב-46 הדודה תמיד אמרה, חייבים לצאת לדרך, אני לא יכול להיות כבר. הם לא עברו את השואה כמו שאנחנו, בגלל שהדוד היה בכפייה, במחנה כפייה, המון דברים קרו אצלם גם ברומניה, אבל היו ביחד, יכלו לעבוד, זה כבר משהו טוב. והדודה רצתה לעזוב לאן? הדודה והדוד וכולם לארץ ישראל. רצו לעלות לארץ ישראל. אמר, חתיכת בצל ולחם, רק להיות בארץ ישראל. הייתה מאוד ציונית. ויצאנו לדרך, היה איש אחד, קראו לו וייס, הוא היה אולי חבר של הדוד, והוא ארגן איזה 100 משפחות שנצא לדרך בעלייה ב'.
ככה יצאנו בעלייה ב' לבודפשט, היינו בבודפשט אולי איזה 3 שבועות. איפה הייתם שם? בבודפשט? גם איזה מין בבית ספר או משהו כזה. בית ספר יהודי לא, אתכם? כן. והיה שם כנס, היה שם שנה אחרי זהו, זוכרת. אחר כך הכרנו שם את בני דודים של הדוד שהיו גרים בבודפשט, שעברו שם בגטו. ומבודפשט הלכנו לראות את בודפשט, היה לנו זמן לראות את העיר הזה, הבודה הייתה הרוסה, והיה שם מקומות יפים שראינו. ומשם נסענו לווינה. בווינה גם, היינו שם גם בין איזה, קראו איזה בית חולים רוטשילד או משהו כזה. שם גם שכינו, לא יודעת כמה שבועות. גם שם הלכנו להסתכל שם, את יודעת, היה אחרי המלחמה, לא היה לנו כסף, אבל היה סיגריות. אז עם סיגריות את יכולת לקבל כל מיני פינוקים. כל מיני פינוקים אפשר עם סיגריות. והלכנו שם להסתכל את הארמונות וכל מיני דברים. ועשינו טיולים שם, היה שם מאוד יפה מקום, ברגנץ, משהו מאוד יפה. נסענו ברכבות. ומרווינה המשכנו לאינסבורג. כן. עכשיו הכניסו אותנו גם איזה משהו, בית ספר או משהו כזה. אינסבורג היה כבר מקום יותר מדי סגור, זה לא היית בעיר, היית מחוץ לעיר. לא היה שם איפה ללכת, מה לעשות, שום דבר. בילינו שם כמה שבילינו, אבל זה היה קרוב איפה שמוצרט גר, איך קוראים לזה? זלצבורג? זלצבורג. אז שם הלכנו לראות את המוזיאון, וככה זה עבר. שם, את יודעת, שם באינסבורג, יש שם הרי הטירולים, ואנחנו ידענו שצריכים לעבור עוד את הגבול, זה הכל עלייה ב', אז באו בחורים כנראה בשליחות, באו לראות, עשו איתנו מין תרגול. בחורים מאיפה הם היו הבחורים? כנראה ששלחו אותם מישראל, לא יודעת. לארץ? תרגול לעלות את ההרים ברגל, לראות איך נעבור את זה. ואני זוכרת שבתרגול הזה ממש לא היה לי נשימה. אמרתי, איך אני אעשה את זה? חזרתי בחזרה, אבל באמת, אחרי שכבר החלטו שאלה הצעירים חייבים לעבור את הגבול והחייבים ללכת, התחלנו לעשות את זה. והיותר מבוגרים כמו הדודה עם הדוד והשני ילדים הקטנים, מה שהיו לה, נשארו עוד באינסבורג. אנחנו עברנו, זאת אומרת, עלינו את ההר הזה וירדנו ככה, זה היה ממש, אם היה באמת אפשר היה לצחוק, היינו צוחקים שם, את יודעת, מתגלשים. אחר כך היה מקום שהיו האלה ששומרים. את השומרים האלה היית צריכה לעבור שלא ישמעו אותך. וממש בשקט לעבור, עד שהגענו למקום שכבר משאיות חיכו לנו, כן, למעלה. ושם לקחו אותנו ליום אחד, מרנו. ומרנו הזאת באמת היה טוב להישאר, אבל היה שם המון, לא יודעת, אפילו לא יתושים יותר גרועים כאלה. קיבלנו עקיצות מכל זהו. אז אחרי יום אחד באמת נסענו עד מילאנו. כן, אווה. אז הגענו למילאנו. למילאנו. אז מילאנו היה, קראו לזה גם כן בית ספר, שקולה קדורנה קראו לזה, שקולה, את יודעת, זה בית ספר. שם שכינו אולי איזה חודשיים.
שם באמת לא היה רע, לא היה טוב גם. מה עשיתם במשך הימים האלה לא היה בחודשיים לנו האלה? מה לעשות. הסתובבנו בעיר, לא היה לנו כסף, לא היה לנו דוס. אז גם גלידה לא יכולנו לקנות. אז זוכרת איזה הווייס הזה שהיה מדריך, אז הוא היה איש מאוד מאוד סימפטי וגם אינטליגנטי. והוא תמיד סיפר לנו המון דברים. הרבה. אז אותי ואת בת דודתי, שהיה בגילי כמעט, לקח אותנו פעם לראות את הדומו במילאנו. וסיפר על הארכיטקטורה ועל כל הדברים שהיה שם, בית מאוד יפה היה שם, ובאמת בילינו שם חצי יום כדי לראות כל דבר. וככה, מה היה? לא היה שם מה לעשות. אבל מה, כבר התכוננו לעלייה. את יודעת איך שזה. אז החודשיים עברו, והיו צריכים להמשיך כדי ללכת. אז נסענו לאיזה מקום, אני לא יודעת איך קראו לזה המקום הזה, שמשם היינו צריכים להפליג. קררה, לא יודעת איך קראו לזה כבר. בספר אני כותבת, אבל לא זוכרת כבר. שם כבר לא היה נוחיות. הכניסו אותנו באוהלים, הגברים באוהלים די טובים, ואותנו בנות כמו אוהלים, כמו מלונות קטנות כמו לכלבים, 2 ביחד. אבל מה, צעירות, מה אכפת לנו? מלונות זהו. אוכל קיבלנו, היה לנו, את יודעת, מין סככות כאלה שהשולחן היה עשוי מבוץ כזה קשה, וגם הספסל היה כזה בוץ קשה. ושם אכלנו, אבל מה, שם למדנו גם לשחות, היה על יד הים, וזה היה קיץ, ותפרנו לנו בגד ים, ובילינו שם יופי של קיץ עם שחייה, וזהו, באמת לא היה רע בתור צעירות. ואחר כך הגיע באמת, כל פעם קבוצה אחרת הפליג. אז מה היה? שנניח קבוצה יצאה לאיזה אונייה, איזה ספינה, אז אלה שנכנסו כדי ללכת לספינה צריך להיכנס סירה? סירה. אז כשנכנסו לסירה, אנחנו, מי שנשאר בחוץ, עשה רעש גדול, עם תופים, עם כל מיני דברים, ושאנחנו הפלגנו, זאת אומרת, גם עלינו בסירה, אז אחרים עשו את זה. והגענו לאונייה, ספינה, עלינו במין שרשרת כזאת, זה היה באמת די ספינה רעועה. קראו לה פלמח. זה 5 אפלינגים, 5 צעירים, ושם הוריד אותנו למטה בבטן הספינה הזאת, והיה שם דרגשים מסביב, כל אחד היה לו דרגש, ואיזה טנקר מים לשתייה שלא הספיק, ושם היינו והפלגנו, ותמיד שאפשר היה יצאנו לסיפון. עברנו את המחלת ים כמעט כולם. סליחה. וכשבא איזה אווירון למעלה, אז היו צריכים להתכסות עם ברזנטים שלא יראו אותנו. וחשבנו שנגיע 1-2 לארץ ישראל. מתי זה היה שעליתם על האונייה? זה היה 46. איזה שנה? 46? כן. בקיץ? כן, בקיץ. וככה האונייה שטה לה, וכבר הגענו כמעט לחוף כרמל, וראינו את האורות, והיה משהו יופי של זהו. ואת חושבת, נו, עוד מעט את מגיעה. אבל מה? וזה מצחיק שאני תמיד חולמת. אני זוכרת שחלמתי, אני קמתי וסיפרתי לבני דודים, את יודעת מה שחלמתי? שאיזה מין דוס באים ותופסים אותנו, לא יודעת אם אמרתי חיות או משהו, ובאמת באו אוניות של האנגלים והתחילו לצעוק ברמקולים ואומרים,
תעברו אלינו וזהו, אתם לא יורדים למטה. אז התחילה מלחמה. לא רצינו, וזהו, התחלנו לזרוק עליהם כל מיני דברים, מה שהיה לנו, קופסאות וברזלים